ערב טוב לפרשן המצוין הצבאי יוסי יהושע, ערב טוב לך. אהלן, מה נשמע? תשמע, אני חייב להחמיא לך, אתה לא דרדלה, אתה נותן בראש. מה אתה נותן בראש? מה? כולם מיישרים קו עם המינויים האחרונים של המטכ"ל, ואתה אומר, חברים, יש אנשים שהם לא בקליקה. אני אגיד את האנשים, לא אתה אומר אותם, יניב עשור, עופר וינטר, לא בקליקה. נכון. נכון, למה הם לא בקליקה? יש קליקות, תראה, אנחנו, זה לא התחיל אתמול. זה התחיל, אתה יודע, אם תיקח למשל את המטכ"ל של שאול מופז. שאול מופז, כל המגדים שהיו אצלו כשהוא היה מח"ט בצנחנים, כולם היו בפורום מטכ"ל, לקח את בני גנץ, קנה לו אותו דבר, לקח אליו את כל המגדים ששירתו תחתיו, והיו אלופים, והיו סביבו. אז תמה ימים כועס שרואה שאת וינטר, לא, מה שפעם שנייה כבר לא... לא, וינטר זה סיפור, תראה, על וינטר אתה מסתכל ואתה אומר, רגע, קצין כזה, שהיה מפקד סיירת גבעתי בזמן הלחימה הקשה ברצועת עזה, מפקד אגד סער, מפקד דובדבן, בתקופתו היחידות שלו קיבלו צל"ש אלוף על הלחימה, את עיטור המופת הם קיבלו על הלחימה. לאחר מכן בצוק איתן, בצוק איתן הוא זה שהמציא את אותה שיטה לטיפול במנהרות, אוקיי? את זה המציא וינטר. כן. ואז אחרי זה מגיע, כן, ואחרי זה מגיע הרמטכ"ל, גדי אייזנקוט, שמחליט להכניס אותו להקפאה. עכשיו, גדי אייזנקוט עושה תרגיל, אומר, שמע, מה פתאום? מה פתאום? מה אתה רוצה ממני עושה? אני דווקא מיניתי אותו. נתתי לו דרגה לתת-אלוף, אבל לאיזה תת-אלוף הוא נתן לו? לראש מטה, פיקוד המרכז, תפקיד מטה לייבוש. וייבש אותו שם 3 שנים, וגם דאג שלא יהיה מזכ"ץ רוה"מ. אז אתה אומר, וואלה, בסדר, ואחרי זה מגיע הרמטכ"ל אביב כוכבי, שמחליט דווקא לקדם אותו, והוא נותן לו את האוגדה המשמעותית ביותר, את אוגדה 98. אז זאת אומרת, אתה מבין, רגע, הוא ראוי או לא ראוי? תגיד לי אתה, הוא ראוי או לא ראוי? אני חושב, תראה, במינימום, וינטר, כשאני מסתכל על המטכ"ל הזה, וינטר ראוי לשבת במטכ"ל הזה, במינימום. אני לא אמרתי עכשיו, אתה יודע מה, אל תמנו, החלטת לא למנות אותו אלוף פיקוד, זו החלטה בסדר, לגיטימית. אבל לא יכול להיות שבמטכ"ל הזה יושבים קצינים עם רקורד הרבה פחות משמעותי מוינטר. אין שם סוסים דוארים כמוהו. אין, אתה יודע, אני יצא לי להיות איתו, אתה יודע, בצוק איתן אני הצטרפתי לבני השראל איתו, ובעומק הרצועה. תשמע, אתה רואה מה קורה כשהוא נכנס. אתה רואה איזה קצין, אתה רואה איך הוא דוחף את אחריו את החטיבה, ואתה צריך אנשים כאלה, ואתה צריך אנשים שיאתגרו את המטכ"ל. המטכ"ל הזה חושב בגדול ככל אחד. אתה יודע מה אני הולך לשאול אותך? מה? אתה לא תאהב את השאלה הזאת. מה? אני אומר לך שמעבר לעניין של הקליקות שאני הולך איתך, יש קליקות. אני הייתי בצנחן, אם אני רואה את הצנפים אצלי, אני הייתי גולנצ'יק, אני מבין. אבל התפקיד של רמטכ"ל, לשים את זה בצד, ולהגיד רק דקה, אני צריך רוח רעננה, אני צריך מישהו שיאתגר אותי, ואני צריך גם להוכיח למטכ"ל שאין פה חיסול החשבונות אצלי. נכון, אבל אני אומר לך שיש משהו שאתה לא מוכן לקבל. בבקשה. יש לו כיפה וזקן. מה זה קשור? רגע, סליחה, לטולדנו, אין כיפה, מה זה קשור? מה, להרצי אין כיפה, לצורך העניין כיפה שקופה, או קצינים אחרים שאין להם כיפות. אתה מבין את ההבדל בין וינטר לטולדנו? מה ההבדל, תסביר לי? וינטר זה כל העניין. זה תכלס, הוא עולה, אתה יודע מה, אני אגיד את זה בצורה בוטה, וינטר הוא כאילו חרדלי, וטולדנו הוא ציונות דתית. אוקיי. ציונות דתית, הם טולרנטים לזה, שהם רואים מישהו חרדלי שקורא בשם השם, זה כבר מוגזם. שזה מרתיע את המפקדים מ... כן, כן. לא יודע, אני לא... אתה באמת לא יודע את זה? לא, אני חושב שהוא כן מרתיע אולי באופי שלו, אבל אני קובע למשל לגבי הסוגיה של הפוליטית. מה זה רמטכ"ל? מה זה וינטר פוליטי? מה זה פוליטי? הוא הרי נפגש עם בנט, נכון? נכון. אז הוא בנט, בנט מה זה? ימין שמאל, מה זה בנט? אחרי זה עם ביבי מדביקים לו. מה הוא, ימין שמאל? אני אומר לך לא זה ולא זה. מה זה הקשקוש הזה? לא יודע. אז מה הוא פוליטי? אם הוא פוליטי, תגיד לי באיזה מפלגה הוא. תגיד לי, הרצי מאכזב אותך? תראה, אני ציפיתי, בוא נגיד פתיחה, בוא נאמר את האמת. כשאני אמרתי שהוא לא איש ימין, רגע, דקה. אבל זה לא קשור לימין, רמטכ"ל לא צריך להיות איש ימין, סליחה. לא, מה זאת אומרת? אתה יודע מה הוא צריך? הוא צריך להיות רמטכ"ל של כולנו. הוא איש מקצוע, מה זאת אומרת? אני לא בוחן אותו לפי הדעות הפוליטיות שלו. נכון, נכון, כי הוא בא מבית וכל זה. אני רואה את ההחלטה שלו. אבל זה לא מעניין, בוא, אנחנו צריכים לבדוק אם הוא רמטכ"ל טוב או לא, לא מה המעמדות שלו. תגיד לי, יוסי, אני מציין אותו במציאות, הוא הניח אקדח על השולחן של ראש הממשלה. הוא אמר לראש הממשלה, אני לא יודע למי אני אציית. לא. אדוני, אתה מדבר איתו על מקצועיות, הוא חרג. אני רוצה... הרצי הלוי עשה טעות פשלה נוראית. תראה. שבמדינה נורמלית מתוקנת, הנה אני אגיד את זה, היו מעיפים אותו. תראה, מזמן. אני לא חושב, תראה, לנהג את המשבר הזה מול טייסת 69, כשאין לך חלופות,
אין לך הרבה בלי ברירות. בלי להגיד את המילה סרבנות? אין לך הרבה בלי ברירות. בלי לגלות אבל, סרבנות? אבל בסופו של דבר הם לא סרבו. ריגלין, הם לא סרבו, הם אמרו לא נבוא לאימון, ובסוף הם באו לאימון. אז אתה לא יכול להגיד שהם סרבו. ולנהג אירוע כזה, כשהטייסות שלך בנויות על 50% מילואימניקים, אני לא רואה דרך אחרת בהקשר הזה. כלומר הם הצליחו. אבל אני אשאל אותך, כלומר הם הצליחו. אבל היו מצליח. יש לי שאלה אליך. נכון? נכון, הם עצרו את זה. הם הצליחו. אבל נכון. יפה. נכון, אבל רגע, יש לך חלופה. אבל יש לי שאלה אליך, הייתה לרמטכ"ל חלופה? היה למפקד חיל האוויר חלופה? מה הוא אומר? אני משאיר אותך, מבטא, עכשיו באותה מתיחות ביטחונית שהייתה, אני מוותר על טייסות הקרב שלי? אתה רואה מצב כזה? אני לא יודע, אתה רואה רמטכ"ל אחר שהיה מקבל את זה, הוא נהג את זה בעדינות, הוא ניגן את זה. זה כל חיל האוויר? סליחה, זה גם, אני מודיע לך שמה שקרה בטייסת 69 היה אמור לקרות בעוד טייסות. אחת אחרי השנייה. אחת אחרי השנייה. אז אתה מרוצה מהרצל. רגע, לא, מה, זה לא מה שאני אמרתי. אני מסתכל על התפקוד שלו בחזית הצפונית, ואני רואה בעיה. מה הבעיה? מול לבנון, אתה, בוא, אתה נשחקה מול חיזבאללה. מה, אני רואה מה שקרה כאן בשבוע שעבר, מול ג'יהאד איסלאמי. ג'יהאד איסלאמי יורה לנו 26 רקטות באור יום, על מה? על מחבל שמחליט למות בכלא? סליחה, תגיב לו באור יום. תגיב לו באור יום. מה זאת אומרת? זה כולה ג'יהאד איסלאמי. הייתה כאן הזדמנות בעוד קומה, ברמה יותר אסטרטגית. להחזיר את ההרתעה טיפה? בוודאי, הרי מה עשו במבצע הקודם בעלות השחר? ניצלו את ההזדמנות, השב"כ וצה"ל לחצו, אמרו בואו נשקם את ההרתעה אחרי שומר חומות, והלכו על ג'יהאד איסלאמי שאויב הכי נוח בזירה. והייתה לך הזדמנות להחטיף לא כמו כגנב בלילה ב-4 לפנות בוקר, אלא במהלך היום, ולהראות לו בעל הבית תשתגע, ואתה לא תראה לסדרות באמצע היום. אבל גם זה לא נעשה, וזה מה שמעניין אותי הרבה יותר מדברים אחרים, וזה מתחבר כן לסיפור של המטכ"ל. אני אגלה לך משהו, אף אחד מחברי המטכ"ל לא אמר, בוא נתקוף באור יום, בוא נחשוב אחרת. לכן צריך לגוון את המטה הכללי. לכן הם רוצים לשוק מווינטר. ולכן צריך לגוון אותו. הם רוצים שמוכלים לשבת ולדבר בכל אחד. ולכן, והחשבונות, זה המטכ"ל, זה מטכ"ל פוליטי. שנייה, לא, הוא לא פוליטי בהקשר הזה, הם לא חושבים אותו דבר. זה מטכ"ל שורר עוצל, בסדר? תראה, אני חושב שכן צריך להיות, אין לנו היום צ'יקו תמיר, אין פה אנשים שאתה אומר, האויב מסתכל, אומר לי כאן, יש כאן איזה גנרל שאני פוחד לצאת בנו. העובדה. נכון, זה חסר. כן, וזה חסר, ואני מצפה מהם, וכשהם עושים חשבונות עם וינטר או עם אחרים, ומקדמים קצינים אחרים, שאתה מסתכל על הגיליון שלהם, ואתה אומר, כמות כזו של תקלות ותאונות אימונים, וגניבות נשק, ואתה אומר, אם רק היה קורה עשירית מזה לוינטר, או אולי לזיני, מה היו עושים להם? נכון? למה הדיון, למה הציני, לכן יש דיון, והדיון הזה מתנהל פה. למה הציני ועשור ווינטר, למה אגרו אותה מהמסילה? תקשיב טוב, אני ועשור, היה מגד 51 בלחימה, הוכיח את עצמו בבינג'בל. אחרי זה היה מפקד אגוז, והיה מחט גולני, והיה מפקד אוגדת הגולן, והיה אחד מבצעים. אז אם עם כרטיס עבודה כזה, הוא לא ראוי לפקד אחרי זה על פיקוד, אז משהו... משהו לא בסדר. זאת אומרת, ועכשיו הוא גם ראש אכ"א מצטיין, ואם יש מישהו שפתח אותה לפריפריה, זה הוא. זה הוא, נכון, היה לחץ של התקשורת, ואנחנו דחפנו, אבל הוא פתח את ה... אני מסתכל, אני הולך על המצוק, ויכול להיות שירגמו אותי על השאלה הבאה. מה? האם יכול להיות שהצבא שלנו הפך להיות צבא נשי מדי, עם כל היועלנים? כן, אני אגיד לך מה זה נשי. שהוא לקח לעצמו משימה עיקרית כמעט, לשלב נשים בכל מקום. ובצבא כזה, פחות מתאים וינטר. פחות מתאים מישהו שבא עם עסקים ושניים ואומר להם, צבא נשי זה אומר שבבד אחד יוסי ישועה רצים במעגלים. זה צבא נשי. צבא נשי זה אומר שלגברים יש קיר בגובה כזה ונשים בגובה כזה. אבל זה לא מה שקורה. זה צבא נשי. אבל אנחנו צריכים את הנשים, אני לא מקבל את זה, לא. וקשקושה צייה. אז אני לא מקבל את זה. ובלבולי מוח. כמו שאני אומר, אחד מותח את הביקורת על אי מינויו של אי קידומו של ריקלין, של ריקלין, סליחה, של וינטר. של ריקלין? לדעתי עוד צריכים לקדם את ריקלין. אני אומר לך. למסקת צרוע. אני אומר למסקת צרוע, ברור. אבל כמו שאני אומר את זה, צריך להפוך את הסיפור של נשים. אנחנו חייבים נשים לוחמות, ובכל מקום שהן עומדות באותו רף, בוודאי שיהיו נשים לוחמות. לא אמרתי נגד נשים באופן גורף. אז מה? מה, נשים לוחמות רגילות? אני לא מסכים איתך. למה? למה? כי 50% פציעות. לא. למה? כי הורסים את הנשים האלה. אבל יש רף, לא, ממש לא. אבל כשהרף הוא אחיד, תקשיב, כשהרף הוא אחיד, וכשקובעים רף על בסיס פיזיולוגי ולא על בסיס אחר, אז אין שום בעיה וצריך כמה שיותר נשים. וכשמגיעות נשים, אגב, כשיש לך גדוד למשל של נשים, גדוד לוחמים, לוחמות, זה מחליף ליין של 18 גדודי מילואים בשנה. וכן צריך את הנשים בכל מקום. יש לי עוד המון מה לדבר איתך. הצבא כבר אמור להיות עם מספיק אנשים, אבל לא ניכנס לוויכוח הזה. אנחנו נמשיך לדבר, יוסי. יהושע, כרגיל. שתדל. בדיוק. פרשן הצבאי המצוין של ידיעות אחרונות. תודה רבה לך, יוסי. תודה לך.